הולי שיט, זה כזה קטלני המשחק הזה. העוף אותו בלונדון. זה הכי מגניב. אבל תראה איזה יופי זה עם המטוס, ראית איך הוא הוריד אותו כזה? איזה קטלני המשחק הזה נראה ניר? מה זה? משי. סתם. אוי, זה נראה קטלני. מה אחי, בקורפ אני הולך לעשות שם דוג פייט. איך הוא יושב שם והולך והם לא ראו אותו? איך? איך קוראים לתוכנה הזאת של הזה? שרואים את המסך זז. אמרתי לאבי כזה שכל הוורקשופ שם זה ווירבוס, אני אומר, זה נראה טוב. לא כאן לי כסף בכרטיס, בדוק, בדוק. מה אשכרה, הם עשו יאיר, הם עשו נראה לי כל הסיפור הוא יכול להיות קורפ, כמו די די. הכלב נטרל את הבן אדם ההוא? איזה קטלני. איזה? אבל יותר זה יופי עם המטוס, איך הוא מוריד את זה, יותר מציאותי מוורטנד. אחי ניר, זה הכי לא מציאותי בעולם. טוב. הוא ירה בו טיל! והוא לא קרא לו כלום! איזה טיל? הוא חירר אותו עם השינגן. זר. אחרי זה ניר. בתחנת דלק, הוא פאקינג פותח תחנת דלק, תראה איזה פיצוץ קטן, וההוא לא קרא לו כלום. שום רסיסים, כלום. אני אעשה פה למישהו שוק, מה, על מה אתה מדבר? באיזה דקה? אני באמת עושה לו שוק. 2. פעם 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 רשום שם דט פרום הבור. רגע ניר, מי אמר לך שאי אפשר להכניס לתוך איפה הוא? זה הוא? וולפייפר אנג'ין לפרוצות? בן, are you mad? נו, הוא זרק פצצה כזה, איזה טיל. אה? הוא זרק עליהם פצצה כזה. זה כזה, זה אבל הוא לא קרא לו כלום. כלום שום רסיסים, פיצוץ של תחנת דלק לא עשה פיצוץ בכלל. פצץ את המשאית. בסטד, בסטד! בסטד, בן, תחסום אותו מאחורה. יו, זה מגניב זה, יו! תראה, אשכרה הם כאילו... הוא עולה בשם. יש לך כאילו... כל מיני רודים כאלה. אתה יודע, נראה לי יאיר שבקופ זה כאילו אתה תוכל להיות תראה, כל אחד באמת. מהם. הוא מת? כן, הוא מת. נגיד אחד יהיה טייס כזה, תעדף פה בגוב, אחד יהיה הצלפים, צלפת, בן, בן!